הגיע הזמן לגיבורים. תעזבו אותי, אתם לא מבינים שום דבר. וההרפתקה מתחילה. אתה רודף אחרי המפלצת הלבנה הזאת בכל העולם. אני אמצא אותך בכל זאת. וחברך היחיד הוא עליו, הפטפטן. ה! איזה שיר ערב. שקט. הצטרפו למסע בלתי נשכח. חיינו הם כמו אגדה, בדרך אל הלא נודע, כל הימים נראים דומים. העולם נמצא בסכנה גדולה. ועוד פתאום זורח. מה אנחנו נעשה? צריך להאמין שיש ניסים. אתם תסתדרו בעזרת מרכבת השמיים. אני לא חושב שהיא תעבור טסט השנה. הסרט שיכבוש לכם את הלב. אני הייתי כבר באזור הזה, אני מכירה את הדרך. שיהיה לך מזל סרטה. מה זה היה? מספיק דיבורים, נעבור למעשים. או אני רואה שאתה כבר מחכה בקוצר רוח להפוך לגיבור. אני מתריע שעכשיו זה הולך לכאוב. תחזיק חזק. נראה לי שהבנתי, גבריאל. אתה הפכת לבן אלמון. רק בכל... מה אמרת עכשיו? אתה בן אלמון. רק בכל נועה.